בואו נדבר רגע על מילים דומות בין מהמם, עברית, אמהרית, מהמם. ואולי גם גז, אני לא יודע, תגיד לי אתה. אוקיי. אני פעם שמעתי שהמילה זבוב, משהו כזה, אז מהמם. באמהרית זה זמב, משהו כזה? זמב, כן. זם, שזה דומה לזבוב, זמס, אני שומע פה את הקשר. איך אומרים את זה מהמם. נגיד בגז? אני לא יודע באמת. אני בסדר, נפלתי. אז עוד מילה, המילה דם, אז דם, כן. באמהרית אומרים גם דומה, לא? אמהרית זה דם, כן. דם. בעברית דם, רק הבדל של תנועה, כן, באמהרית דם. בגיז זה דם, כן, גם בגיז דם, גם בגז זה דם? כן, דם, כן. ונגיד אבא ואימא, איך אומרים, או אב ואם, איך אומרים באמהרית ובגז? באמהרית הבת, בגיז אומרים אב, אב, כמו בעברית, אב, וואו, אב, כן. כן, כן. ואימא? אמא אומרים בגיז אם, כן, באמהרית זה נקרא אנת, כן, אנת.